מזיז את היד, אל תעיזי לצרוח. הייתי חייב לעשות מה שעשיתי. יש לי כאן הזדמנות. מילה לא אמרת. רמז, משהו. אתה החיים שלי, לא הבנת את זה? אתה רואה את האיש הזה? הוא היה החיים שלך, האיש הזה מת. אתה פושע בן 50, בלי מקצוע, בלי שפה. בן אדם שכל החיים שלו יהיה רדוף. אני האישה שלך 5 שנים. שנגמרו. זי נגמרו. פעם ראשונה, רק אני מחליט מי אני. אתה רוצה לחיות איתי? בוא איתי. לאן? רחוק.